Hello, everyone. Welcome to Kabbalat Shabbat, Shabbat Parashat Mikeitz, which is also Shabbat Hanukkah. I hope that you're warm and comfortable from wherever you are, from wherever you're watching. What we're going to do today is we're going to light the Hanukkah candles. The service for that can be found on page 732 in the green Singer Siddur. Following that, we're going to sing Yedid Nefesh and Kabbalat Shabbat, and then I'll share with you a short thought on the Parashat Shavua, the weekly Torah reading. Now, since it's not yet time to light the Hanukkah candles, I'm going to sing the brachot without saying the name of Hashem, and then we're going to sing Hanerot Halaru and the first stanza of Maoz Tzur. So please sing along with me wherever you are. Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam אשר קידישנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה על ידי כהניך הקדושים בכל שמונת ימי החנוכה. הנרות הללו קודש הם ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד כדי להודות ולהלל לשמך הגדול על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישועתך. We're on the bottom of page 734, Ma'oz Tzur. Ma'oz Tzur ישועתי לך נאה לשבח תיכון בית תפילתי בשם תודה נזבח ליאת תכין מטבח מצער המנבח אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. Page 256, again in the green Singer Siddur, Yedid Nefesh. Yedid Nefesh, Avarach Aman, Meshoch Avdecha, Eretz Onecha, Yarutz Avdecha, Kemo ישתחווה מול הדרך ירב לו ידידותיך מנופת צוף וחותם אדוני זיו העולם נפשי חולת אהבתך אנא אל נא רפאה לה בהרות לנו עם זבך אז תתחזק ותתרפא והייתה לה שמחת עולם
ותקיימונה רחמך וחוסנה בין אהובך, כי זה כמה נחשפתי לראות בתפארת עוזך, ענה אלי מחמד ליבי וחוסנה ואל תתעלם, יגלנה ופרוס חביבי עלי את סוכת שלומך, תאיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בך, מהר אהוב כי במועד, וכוננו כי מעולם. ידידיי די די די, ידידיי די די די, ידידיי די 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 די, ים בידידידי דם, ידידיי די די די, ידידיי די די די, ידידיי די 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 די, ים בידידידי דם, ידידיי די די, ידידיי די די, ידידיי די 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 די, ים בידידידי דם, יני נאי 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 נאי, יני נאי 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 נאי, יני נאי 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 נאי, yai nai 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 nai, yini nai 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 nai, yini nai nai nam, bidi dam bam ba dam bam bam ba da da, yini nai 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 nai, yini nai nai nai, yini dam bidi di da da da, yam bidi di da, yini da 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 da, yini da da dam. We continue with the Chun Ranana, page 258. Lechun Ranena Ladonai Naria Letzo Ishenu Nekadem Afanav בתודה בזמירות נביע לו. ארבעים שנה אקוד בדור ואומר עם טועה לבבם והם לא ידעו דרכי, השם השבעתי באפי אם יבואו למנוחתי, שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים היי, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה הוד והדר, לפניו עוז ותפארת במקדשו, הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו,
שאו מנחה ובאו לחצרותיו, ישתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים אדוני מלך, הבטיקות תבד בתימות, יד דינמים במי שערים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. יירם הים ומלואו, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, לשפוט הבל בצדק, ועמים באמונתו. נאי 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 נאי, אדוני מלך תגל הארץ. שמה ותשמח ציון, ותגלנה בנות יהודה, למען משפטך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים, אוהבי אדוני סנורה, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם, אור זרוע לצדיק ולשלב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו, מזמור שיר לאדוני שיר חדש. יירם הים ומלוא, תבל ויושבבה, נרות ומחה וכף יחד, הרים ירננו, לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל אדוני, והוא יענן, בעמוד הענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו, וחוק נתן לעמו. אדוני אלוהינו, אתה עניתם, אל נושא העיד עליהם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להקודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד, הבו לאדוני בנעלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני בהדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים. אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח חיי, כל
כל אדוני בעדה, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את עזי הלבנון, ויקידם כמו עגל לבנון וסריון, כמו בן רעמים. איי כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול אל הידות, ויחשוף יערות ובחלום כולו עומק כבוד. איי אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Page 266, לך דודי. לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ותפארת ולתהילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת מקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה. רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. היד בן ישי בית הלחמי, כובע נפשי גאלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התעוררי כי באורך קומי אורי. אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי בך. יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר על תילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה.
והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיף סלייך אלוהייך, כמסוס חתנה על כלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. איי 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 איי, ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תעריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. איי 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 איי, לך דודי לקראת כלה. איי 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 איי, ים בלידם בם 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 בם, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. I hope you enjoyed that as much as I did. I really enjoy singing Kabbalat Shabbat. It's a lovely way to bring in the Shabbat, to really bring in the Shabbat atmosphere into our homes. Just to share a short thought in this week's Parashat, one reads the dreams of Paro and wonders why it is that Joseph was elevated to such a high status for being able to interpret them. Why is he somebody that Paro calls Ruach Elohim Bo, the Spirit of God is within him? Why is interpreting this dream such a big deal? And further, why were the Khartoumim, the magicians, the sorcerers of Egypt, not able to interpret them? So in order to understand this, we need to understand what the Nile is to the Egyptian people. So the Torah already describes Egypt, especially the area around the Nile, as an incredibly fertile land. And we know that sheep weren't allowed to graze around the Nile. Around the banks of the Nile was the area for growing crops. And sheep weren't allowed to graze there at all because, one isn't certain if a sheep is going to wander into your field and eat all your crops. And indeed, even cows, which do show up in Paro's dream, are only allowed to graze much further away from the Nile. So let's think now about what Paro saw in his dream. Paro saw that the cows, which are far away from the Nile, are going to be devoured. But he also saw that the crops, which are on the banks of the Nile, were going to be devoured as well. Something that no Egyptian could possibly have thought would come to pass was a famine. Egypt is incredibly fertile. The Nile's waters spread out to the banks and they helped the things to grow. It was not something any Egyptian could possibly have conceived of. And so the wisdom that Joseph shows is the wisdom to see reality as it is, and he wasn't locked in to his preconceived notions. He wasn't locked into this idea that things had to be a certain way because they had always been that way. There's a story told in the Gemara of Kamsa and Bar Kamsa. And now everybody reads this story and they think that Kamsa and Bar Kamsa, this story in the Gemara, is about brotherly love or the lack thereof, about embarrassing somebody in public. But actually, I'll tell you a secret. It's not about that at all. Let me explain. The story is bracketed in the Gemara by a pasuk. It's introduced by a specific pasuk. And the pasuk goes like this. Ashrei Adam mefached tamid, umakshe libo yipol bera'ah. Praiseworthy or fortunate is the person who is always scared and always frightened, and somebody who hardens his heart will fall in evil. And then comes the story of Kamsa and Bar Kamsa. And in order to truly understand the story, we need to look at the end of it. Let me retell the story quickly
for those of you who aren't familiar. There's a man who's accidentally invited to a party. He's mistaken for another man who has a similar name, and he's unceremoniously thrown out of this party. He begs to stay. He offers to finance the whole party. He just doesn't want to be embarrassed. Nope. The host says, I hate you. You mustn't stay in my party. And he throws him out. Now, this gentleman, he's obviously not a very good guy. How do I know? He goes straight from the party to the leadership in Rome. And he says to them, you know, those Jews don't really like you. And I'll prove it to you. Send a sacrifice to the temple and ask them to sacrifice it on your behalf. And you'll see that they won't sacrifice it. On the way to the temple, this man puts a nick in the eye of the animal, a blemish that to the Romans wouldn't render it unfit for service, but for us, for Jews, it would. So the animal arrives at the temple, and the rabbis are debating, what do we do? So they say, you know what? We're going to have to offer up the sacrifice anyways in order to save the Jewish people. And out of the back, one of the sages raises his hand and says, hello. His name was Zechariah ben Avkulis. And he said, you can't do that. People will say that they're offering sacrifices with blemishes in the temple. Fine, said the rabbis. No problem. We'll kill Bar Kamsa so that he can't go and report on us. Same guy raises his hand from the back and he says, excuse me, you can't murder people. People will say that, and now it's a capital offense to bring an animal with a blemish. Says the Gemara on that case, he says that the anavtanuto shel Zechariah ben Avkulis, the inability for Zechariah ben Avkulis to look outside of the current situation was what killed and destroyed the Beit HaMikdash. Not the hatred or the embarrassment of Bar Kamsa. No, that wasn't it, says the Gemara. What killed them was the inability to see outside of their current situation. Zechariah ben Avkulis couldn't conceptualize a reality in which the temple wasn't standing. He couldn't conceptualize a reality in which 3 generations' time, 2 generations' time, nobody would even understand what a blemish on an animal was. Nobody would understand what a sacrifice was. So Joseph's greatness, and the reason that he's considered to be somebody with the Spirit of God in him, is because he's able to break out of the same rut, the same modes of thought that everybody else is in, and to see things for what they actually are, to see that, hey, wait a second, that the symbols in Pharaoh's dream are actually pointing to something much more simple, but much more deadly. And may we have the ability to break out of our intellectual prisons, out of our ways of seeing things, to see reality as it actually is. I wish you a Chanukah Sameach and a Shabbat Shalom. Thank you very much for joining in.